אני מתכבד לפתוח את יום העיון שהנושא שלו הוא ביטחון ושלום בתום 50 שנות כיבוש. האם אלה מושגים סותרים או משלימים כיום 50 שנה אחרי מלחמת ששת הימים? יום העיון הזה מתקיים בחסות משותפת של מרכז תמי שטיינמיץ למחקרי שלום ומכון וולטר ליבך לחינוך לדו-קיום יהודי ערבי. את ההכנות המעשיות לקראת יום העיון התחילה לעשות כרגיל מזה שנים רבות יעל קרני אלון, המנהלת האדמיניסטרטיבית של מרכז תמי שטיינמיץ. למרבה הכאב, יעל כבר לא איתנו. בדיוק לפני שלושה שבועות היא הלכה לעולמה לאחר מחלה קשה. רבים מכם בוודאי הכירו את יעל או פגשו אותה באירועים השונים של המרכז, ואנחנו מבקשים להקדיש את יום העיון הזה לזכרה של יעל. נמצאות כאן איתנו ומכבדות אותנו בנוכחותן שתי אחיות של יעל, ורד ומיכל, ואחיינים, ונמצאים כאן גם חברות וחברים של יעל שבאו לכבד את זכרה. יעל עבדה במרכז תמי שטיינמיץ כמעט מיום הקמתו לפני 25 שנה, ובצד הבית החם והמשפחה הנפלאה שהיא גידלה ביחד עם דודו בעלה, המרכז היה הבית השני שלה. היא גיבשה ומסדה את סדרי העבודה בו ודאגה לניהול התקין והיעיל שלו. יעל הייתה שותפה מלאה לעשייה הרבה והמגוונת של המרכז, לכנסים שקיימנו בארץ ובחול, לימי העיון והסדנאות, לפרויקטים המחקריים השונים ולפרסומים הרבים שהוצאנו. למעשה היא הייתה המנוע שאפשר לנו כמרכז קטן, שלושה אנשים בלבד, היא אחת מהם, לקיים את כל הפעילות הענפה והמורכבת הזו. יעל הטביעה את חותמה על עבודת המרכז, וכולנו נזכור אותה כמנהלת המיתולוגית שלו. אני זכיתי לעבוד איתה במשך 10 שנים האחרונות. הכרתי אישה נמרצת, מסורה, מבריקה, מהירת פנים. היא טיפחה קשרים קרובים ויפים עם הקולגות שלה כאן בפקולטה למדעי החברה וברשות המחקר. התחבבה מאוד על אנשי המנהלה והסגל האקדמי, ובעצם על כל הגורמים שהמרכז נמצא איתם בקשרי העבודה. אני רוצה לשתף אתכם במשהו שהבנתי רק בדיעבד לגבי יעל, על הימים האחרונים שלה, כשהיא נמצאת בבית וכבר מתקשה לדבר בטלפון. יעל המשיכה אז לטפל מהבית בעניינים השוטפים של המרכז, שלחה מיילים לגורמים שונים באוניברסיטה, ולגרת הכנס של היום היא הזמינה את הצוות, ביצעה את ההזמנה של צוות הצילום שמתעד כרגע את האירוע, שלחה לנו מייל עם הנחיות מפורטות לגבי הדברים שצריך לדאוג להם ואיך צריך לבצע כל דבר, ובסוף המייל היא כתבה, מה עוד? תנצלו את זה שאני כאן כרגע בבית, וכאן היא הוסיפה סימן של סמיילי, של חיוך. היא טיפלה גם בספר חשוב שאמור לצאת לאור בקרוב, שעוסק בהפקות תיאטרון משותפות של יהודים וערבים בישראל. היא התכתבה עם המחבר ועם אנשי הגרפיקה של האוניברסיטה, והעבירה הנחיות איך צריך להתקדם. עניין נוסף שבו היא טיפלה מהבית בימיה האחרונים, היה צביעת החדרים במרכז והריהוט החדש שהיא תכננה בעצמה והזמינה עבורנו. כשהתקנתי אותה שהמרכז נצבע ושהריהוט החדש הגיע, שלחתי לה תמונות, אז היא כתבה, איזה כיף, זה נראה מקסים, לדעתי חשוב להחליף את הכיסאות בחדר הישיבות, ובהמשך הערב אני אנסה, אם אני אצליח, לבחור פינת ישיבה עבורנו ואשלח תמונות. ובערב יעל שלחה לי מייל עם תמונות לגבי פינת ישיבה שתוצב בכניסה למרכז, והיא כתבה, עקרונית, את זה אני הכי אוהבת. אפשר להתאים לזה שולחן קטן, וכמובן לבדוק אם בכלל רלוונטי דו-מושבי מבחינת עמידות. אם זה גדול מדי, אפשר 2-3 חד-מושבי. לגבי הצבע, גוונים של אפור כלשהו ילך טוב עם הבורדו במשרד. וכל זה ימים אחדים לפני מותה. אז בדיעבד, במבט לאחור, כשאני מסתכל על איך יעל התנהלה מולנו באותם ימים, אני מבין שהיא הייתה מפוכחת ומודעת למצבה, ושבאצילות נפש ממש היא פעלה כפי שהיא פעלה. היא טיפלה מהבית במה שעוד יכלה, וזה היה לא מעט,
אבל גם לא רצתה להדאיג אותנו יתר על המידה. אני חייב להודות שלא חשתי ולא הבנתי את זה בזמן אמת. אמרתי לעצמי שאם יעל ממשיכה לטפל בענייני המרכז בצורה כזו ולהנחות אותנו באופן שהיא עושה את זה, אז בוודאי יש סיכוי, יש תקווה שהיא תחלים ותחזור אלינו. היום אני מבין שזה לא היה כך ושזו הייתה בעצם הדרך של יעל להיפרד מאיתנו ולעשות הכל כדי שאנחנו נוכל להמשיך בעבודת המרכז בצורה תקינה ונאותה גם אחרי לכתה. היא רצתה שהכנס הזה היום יתנהל כמו שצריך, שהספר הבא יצא לאור ושהמרכז יחדש את פניו עם צבע חדש וריהוט חדש. וזה כל כך משקף את יעל ואת המסירות האינסופית שלה למרכז. אישה צעירה ומקסימה הייתה, צעירה גם ברוחה, חברמנית, חכמה, יפה ואצילה, וכך נזכור אותה תמיד ונמשיך לקדם את המרכז שהיה כל כך משמעותי בחייה גם בימיה האחרונים. יהי זכרה ברוך. אנחנו נעבור כעת למושב הפתיחה של יום העיון. כאמור, יום העיון מתקיים בחסות משותפת של מרכז תמי שטיינמיץ למחקרי שלום ומכון וולטר ליבך לחינוך לדו-קיום יהודי ערבי, והוא גובש ביחד עם פרופסור אמל ג'מאל. המטרה הכללית של יום העיון היא לרתום ידע אקדמי ומעשי לשיח הציבורי בנושא המשמעויות והשלכות של הכיבוש המתמשך על המדינה והחברה. בארבעת המושבים שנקיים נשמע הרצאות מחוקרים בעלי שם בתחומם וגם מקצינים בכירים. במושב הראשון אנחנו נדון בסטטוס קוו כאתגר ביטחוני וקיומי. במושב השני נעסוק בשאלה האם מפעל ההתנחלויות בגדה המערבית הוא נכס או נטל ביטחוני. במושב השלישי נעסוק ביחסי צבא וחברה לנוכח הכיבוש המתמשך וניגע גם בשאלות של מוסר וביטחון. ובמושב הרביעי ננתח את ההבדלים בין ניהול סכסוך לניהול הסדר ונסביר את היתרונות שיש בניהול הסדר גם אם הוא הסדר לא מושלם. כותרת המושב הראשון היא הסטטוס קוו שנמשך כבר 50 שנה ואתגרי הביטחון והקיום של ישראל. ראשון הדוברים הוא פרופסור אורי בר יוסף ממחלקה ליחסים בינלאומיים בבית הספר למדע המדינה באוניברסיטת חיפה. תחומי ההתמחות של אורי הם ביטחון לאומי, מודיעין והסכסוך הערבי-ישראלי, ומוכרים וידועים בציבור המחקרים החשובים והמקיפים שלו על מלחמת יום הכיפורים, הצופה שנרדם והמלאך. כותרת ההרצאה של אורי היא התפיסה האסטרטגית ההגמונית במבחן המציאות המשתנה. אורי, בבקשה. תודה רבה,